שאם יהודי נמצא במצב שהוא לא יודע איזה פרשה קוראים בשבת שבה הוא נמצא, אז כתוב בהלכה שיקרא את פרשת המן. מה זה פרשת המן? זה החלק שמספר על המן בפרשת בעלותך, פרשת השבוע. מה זה המן? כשבני ישראל היו במדבר ולא היה להם אוכל, הם ביקשו ממשה וביקש מהקדוש ברוך הוא שיהיה אוכל מיוחד. והקדוש ברוך הוא שלח את המן. זה היה בעצם דברים קטנים שאוכלים אותם, ומה שאתה חושב, איזה טעם שאתה רוצה, זה מה שזה. כלומר, זה בעצם משהו, כל מה שאתה רוצה, זה יהיה הטעם של המן. אם היית חושב על פיצה, זה היה עושה לך פיצה. זה היה האוכל של בני ישראל במדבר. אוקיי. עכשיו כתוב, למה קוראים פרשת המן אם אתה לא יודע מה הפרשה? בגלל שפרשת המן נאמרה בשבת. עכשיו זה לא מובן. יש המון המון פרשות שנאמרו בשבת, למה דווקא את זה? וחוץ מזה, שלמשל עשרת הדיברות, מתן תורה, זה היה בשבת. המעמד שחוץ מזה, אפילו אם הוא לא היה בשבת, זה המעמד הכי חשוב בהיסטוריה של עם ישראל, בנוסף על זה שהוא נאמר בשבת. אז למה למשל לא לקרוא את זה בפרשת יתרו, פרשת ואת חנה, ששם הופיע עשרת הדיברות? אז בסדר, אז גם פרשת בעלותך כתוב פרשת המן שנאמרה בשבת. אוקיי, אבל יש דברים הרבה יותר חשובים מזה. אלא שיש עוד קשר. כי המן, חוץ מזה שמה שאמרנו, שגם במובן גשמי הוא היה דבר טוב, למשל בעניין הטעם, וגם הוא לא היה משאיר פסולת בגוף, גם במובן הרוחני. כתוב שכל מי שאכל את המן זה היה דור דעה. דעה זה חוכמה. כלומר, הוא גם הוסיף דברים בשכל, ברוחניות. וכתוב שגם רשעים שהיו בעם ישראל, גם הם קיבלו את הדברים הטובים. כלומר, אפילו שהיה הבדלים. למשל, כתוב שהצדיקים, בבוקר הם היו קמים, הם היו פותחים את הדלת של האוהל, של הבית, הם היו רואים מתחת לדלת, ליד הדלת, הם היו רואים מן. והרשעים היו צריכים ללכת רחוק עד בשביל למצוא את המן שלהם. אז כן היה הבדלים, אבל בהשפעות הרוחניות, גם הרשעים קיבלו את הדברים האלה. וזה קורה גם בשבת. בשבת יש לנו איזה אור, איזה קדושה רוחנית מאוד מאוד נעלה. כתוב שאפילו רשע גמור לא משקר בשבת. האם זה אומר שהוא הפסיק להיות רשע? לא. אבל השבת היא משפיעה קדושה. וגם למשל כתוב שבימות השבוע כשאנחנו אוכלים משהו, אסור לאכול מתוך תאווה, צריך לאכול בגלל שזה, רק בגלל שזה נהיה מספיק חזקים לעבוד עם זה את הקדוש ברוך הוא. אבל כתוב שבשבת צריך להתענג על האוכל. כלומר, זה בעצם קדושה מאוד מאוד חזקה שיש בשבת, שהיא משפיעה אפילו על דברים הגשמיים. ולכן, וזה גם העניין של המן, שהוא גם משפיע על הרשעים, כמו שאנחנו רואים את אותו דבר בשבת. ולכן אנחנו קוראים בפרשה שלא יודעים מה לקרוא, קוראים את פרשת המן, פרשת בעלותך. שבת שלום.